תגיד מזל טוב לשוק. חגיגות 100 שנה לשוק. אני ממשיך לבוא לכאן לאכול, אין מקום. צילמתם את חזקאל בפנים. צלמו את חזקאל בפנים, שכולם יבינו שאין מקום. כמו שוק מחנה יהודה בירושלים. זקני שוק מחנה יהודה שבירושלים לא זוכים שמחה כזאת מסיבה פשוטה, כי מעולם לא הייתה כזאת. 100 שנים עגולות להיווסדו של השוק המיתולוגי. דווקא בחגיגות 100 אנחנו רוצים לשמר את השוק, שהשוק יגיע ל-200 שנה, בעזרת השם. השוק היום אופנתי, עמוס ברים, גם המחיר כבר לא כל כך זול, לא דומה להתחלה הצנועה. בעלי השמחה המרכזיים של האירוע הם הסוחרים שירשו את הבסטות מהדורות הקודמים במשפחה. סבא שלי מקום המדינה. אבא שלי ב-67 פתח את חנות החמוצים. אני דור שלישי והבן שלי שמולך הוא דור רביעי. ואני בעזרת השם רוצה שיהיה גם דור חמישי, רוצה המשכיות. אווירה שיש בשוק מחנה יהודה לא תמצאו אותה בשום מקום. ויקטוריה, הדור השני במעדניית צדקיהו, נזכרת איך הכל היה קשה יותר פעם. פעם הכל היה ביד. עשינו מאמצים שיצא טוב, שיהיה נקי. לא היו מים כל כך בשפע כמו היום, ברזים, כיורים. שמנו בפיילוט המים, בגיגיות, ורחצנו את כל הירקות. 2:32, שישי בצהריים, שיא הקרחן, המחנה יהודה ירושלים. הייתה לנו מסורת, כל יום שישי היינו באים לכאן לאכול את המנה הזאת, המנה של שועית ואורז. 53 שנה אתם מגיעים לאותה מסעדה? כן. מסעדת רחמו היא המסעדה הוותיקה ביותר בירושלים, כמעט 70 שנה. היא החלה את דרכה כמסעדת פועלים לסוחרים שבשוק. פשוט מאוד, אורז שועית, חומוס, מרק שועית וקציצת בשר. אוכל פועלים? אוכל פועלים, 4 מנות יחידות. לא היו את המנות שיש היום בגלל שזה יצא וביקוש. במחנה יהודה מתכוננים לחגיגות גדולות בשבוע הבא. הופעות קסומות של תיאטרון הקרון, הדג נחש יופיעו כאן ביחד עם זהב הבן ושולי רנד, ובבמה המרכזית הנוספת תהיה תחרות של מנת המאה על ידי כל השפים הירושלמים. אנחנו נזכה לארח משלחת של השווקים המובילים ביותר על פני כל כדור הארץ. זוהי בשורה גדולה ששוק מחנה יהודה הוא בעצם לא רק עוד שוק, הוא כבר אייקון בינלאומי. מזל טוב, הגענו לגיל 100. כמה שנים אתה פועל בשוק? מאז שהגעתי לארץ. 65 שנה. גם סטקיית חצות פועלת בשוק כבר יותר מ-50 שנה ועוברת מאב לבן. זה המעורב האגדי? כן, זה המעורב האגדי. כרגע הוא בחצי הכנה, כמו שאתם רואים, כל סוגי חלקי הפנים. כמה זה קרוב למתכון המקורי לפני 53 שנה? אני יכול להגיד לך שאת המתכון המקורי לא שינינו 53 שנה. יש לנו פה את הטבלין הסודי. עד היום אבא שלי מכין אותו, דבר כזה לא תמצאו בכל העולם. מזל טוב. שיהיו עוד הרבה שנים.